היי יפים ויפות שלי, מה שלומכם? וכיף שחזרתם לצפות בעוד סרטון חדש שעלה לערוץ. הסרטון הזה הוא מהסרטונים שאני הכי אוהבת לצלם. טוב, בין אלה שאני הכי אוהבת לצלם, כי מדובר על אהבה מאוד גדולה שלי, וזה בגדים. אז עכשיו אחרי שילדתי ופחות או יותר חזרתי לעצמי, חוץ מהבטן, אבל גם על זה אני אעבוד, יצאתי למסע שופינג מטורף כדי לפצות על כל החודשים האבודים, ואני פה בשביל לחלוק איתכן את כל הרכישות החדשות שלי. אז אם בא לכם לראות את כמויות הבגדים והאקססוריז שקניתי, אז תמשיכו לצפות. הדבר הראשון שרצתי ורכשתי אחרי שילדתי, זה מעיל חדש. ואני מבקשת דקת דומייה בבית, כי אני חושבת שזה המעיל הכי יפה שאי פעם תתקלו בו. טוב, בעיניי בכל אופן. אז המעיל הזה, זה המעיל בגוון הצבאי הזה, המושלם של דיזי גואל. זה מעיל בסגנון פארקה, שזה בעצם המעילים האלה עם הכובע המושלם הזה והפרווה. תראו את הצבע ההיסטרי שלו ותראו את האדפס. זה לא אדפס, זה רקמה. העוד יותר היסטרית שלו מאחור. והוא חם והוא פלאפי ובא לי ללכת לישון בלילה איתו ובא לי להתחתן איתו. וזה כמה אני מאוהבת בו. מה אני אעשה? בגדים זה אהבה. במיוחד שאני מוצאת משהו שהוא כאילו וואו, מטורף. המחיר שלו הוא 889 שקלים. כן, אני יודעת שזה יקר למעיל, אבל הוא סופר איכותי. היי, זה של דיזי גואל, והוא ישרת אותי מלא זמן, ואם בא לכן לחפש לעצמכן מעיל כזה כמו שלי, אז אפשר לקנות אותו באחת מחנויות דיזי גואל, אני קניתי אותו בדיזי גואל ברמת אביב. שני הפריטים הבאים שאני הולכת להראות לכם, וגם אותם טרם לבשתי, זה שני פריטים שג'וזף קנה לי כשהוא היה עכשיו בברצלונה, בטיסה האחרונה שהוא טס לתקלט. הוא אפילו צילם לכם ולוג, הוולוג הראשון של ג'וזף, ולוג ברצלונה של ג'וזף. מי שעדיין לא ראה, אתם חייבים לרוץ ולראות, אין, הוא פשוט היסטרי. אז אני אשים לכם פה את הסרטון, מתחת כאן, וגם בתיבת המידע מתחת לסרטון. אז שני הפריטים שהוא קנה לי, זה את הז'קט, AKA מעיל הזה, שהוא הכי הכי חם עכשיו, אפשר למצוא כאלה כאילו בכל רשת בערך, כמובן בכל מיני וריאציות. תראו איזה מושלם הוא, הוא גם בגוון סוג של צבאי כזה, צבאי הפרפר כזה, נראה כמו מעיל טייסים כזה, יש לו את הפאץ' המושלם הזה פה של האריה, וכך הוא נראה, והוא יושב עליי מהמם ואני מטורפת עליו. ויש מצב שאפשר לקנות אותו גם ב-H&M בארץ. הוא מ-H&M, לא אמרתי. והוא עלה לי 39 יורו. יחד איתו הוא הביא לי את החצאית הסקוטית המושלמת הזאת, שראיתי אותה ב-H&M פה באזריאלי, אם בא לכם. הדפס משבצות, זה הדפס שהוא הכי חם כבר מלא מלא זמן, אז גם העונה הקרובה יש לי מלא דברים ומשבצות. אז קודם כל זה ילך מושלם ביחד. כן? סי? רק מתחת כמובן, זה ילך מהמם ביחד, ובלי קשר, החצאית הזאת תהיה מהממת עם גרביון בחורף, או עם גרביים עד מעל הברך, ומגף כזה, מגפון. בקיצור, מושלם, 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 והיא עלתה 19 יורו, 19.99 יורו, אז אלו היו שני הפריטים שג'וזף הביא לי מברצלונה. אני בעצמי עשיתי רכישה של שלושה פריטים עכשיו מאתר נקסט. נקסט, למי שלא מכירה, זה אתר בריטי לרכישות אונליין, שאני מזמינה משם הרבה דברים, לאמושקית בעיקר, אז עכשיו הזמנתי גם לי. אני הולכת להראות לכם עכשיו מה רכשתי. אז גם בהדפס של משבצות, אני רכשתי את הסמלת משבצות הזו, אתן רואות? זו סמלת משבצות מיני כזאת, שהיא קצת, קצת יותר קצרה מקדימה, וטיפה ליותר ארוכה מאחורה, והיא ארוכה כמובן בשרבול, והיא נראית מושלם על הגוף. אני כבר לבשתי אותה פעם אחת, והרגשתי איתה מהמם. אז ככה, זה גם טוב עכשיו לעונת המעבר, וגם היא תהיה מהממת אחר כך עם ז'קט אור, וגרביים עד מעל הברך, או מגף עד הברך, או מגפון, או מה שלא התחשק לי לשים איתה, אז היא תהיה מושלמת, והיא עלתה לי נדמה לי 17 יורו, שזה באמת שום דבר, ואם בא לכן לחפש, אז אני אשים את הקישור באתר נקסט, גם לסמלה הזאת. אז רכשתי באתר נקסט גם את הפוטר האפור הזה. אני מטורפת על אפור, ופוטרים באפור לדעתי זה החיים. ורשום עליו סקוואד גולס. הוא צר כזה וטיפה ארוך, אז הוא ייראה מהמם עם טייץ, הוא ייראה מהמם עם ג'ינס, הוא ייראה מהמם עם חצאית קצרה וגרביון, והוא יחמם אותי בחורף. המחיר שלו 17 יורו.
ואני קניתי אותו מקולקציית הילדות, כן, כן, כן. זה מתאים לגיל 13. אני חייבת להודות שאני קונה המון מקולקציית ילדות. זה מתאים לגיל 13, שזה גם 164 סנטימטר, שזה אפילו טיפה יותר גבוה ממני. אז בנקס יש להם מחלקה מהממת לילדות, והם עושים דברים מאוד מאוד שיקים. אז זה אחד מהדברים שקניתי, והוא יושב על העיבול, מיותר לציין. עוד דבר שרכשתי באתר נקסט, וזה משהו שאני ממש בדילמות קשות לגביו, ואולי אתם תוכלו לייעץ לי, כי אני ממש מתלבטת אם להשאיר אותו או לא. הוא עלה לי 10 יורו סך הכל, אז אולי אני אעביר אותו הלאה, וזה הכובע המצחייה הזה עם הפונפונים האלה. אני אשים אותו רגע שתראו. שהוא היה נראה לי הכי הכי מדליק כשראיתי אותו באתר, ועכשיו אני כאילו לא סגורה לגביו. מצד אחד הוא היסטרי בעיניי, כן, עם הפומפונים האלה, תראו. תכלס גם ממה שאני לובשת זה נראה מהמם, כן? ומצד שני כאילו אני מרגישה קצת כמו תיירת בדיסני, בדיסני וורלד. אז אני לא יודעת, אני ממש מתלבטת לגבי. אז פה אתן נכנסות לתמונה ומייעצות לי. להשאיר או להעביר. ללבוש או לשרוף. תרשמו לי, בתגובה, אני חייבת לציין שאתן תמיד עוזרות לי, ושאני ממש מחשיבה את מה שאתן אומרות. אז אם הוא מהמם או אם הוא דיסני, תרשמו לי. הפריט, זהו, אין יותר פריטים מנקסט. כל הדברים האחרים אני קניתי כשהייתי במסע שופינג מטורף באזריאלי בתל אביב. ולוגים שעשיתי לפני איזה חודשיים בערך. הגיעה רשת לארץ שאני מאוד מאוד אוהבת ונמצאת באזריאלי, שנקראת סטרדיווריוס. ופה הלב שלי עושה ככה. כי אני באמת מאוהבת ברשת הזאת, ואין מצב שאני אכנס ואני לא אמצא משהו שאני אוהבת. ואני שמחה להגיד שהמחירים שלהם הם לא הרבה יותר יקרים מאירופה. הם מן הסתם יותר יקרים מספרד, כי זו רשת ספרדית. הם בערך פחות או יותר כמו ברשקה מבחינת עלויות. אז הדבר הראשון שרכשתי מהם זה את החולצה בהדפס הצבאי הזה, חולצה ארוכה. אתן רואות שקיפלתי לה את השרבולים בפטרן צבאי כזה, שאפשר גם לשים אותה ככה כמו שאני שמה אותה, וגם אפשר לקשור אותה כזה על הג'ינס או על ג'ינס שחור, ואז כזה היא תהיה אתם מכירות בטרנד הזה שאנחנו קושרים, או שקושרים חולצת משבצות, או קושרים חולצת ג'ינס, אז אפשר לקשור גם את החולצה עם ההדפס הצבאי הזה, שהוא הכי אופנתי עכשיו, יש לי גם דגמח בהדפס הזה. בקיצור, אני מטורפת על ההדפס הזה, וזה גוונים שמאוד מחמיאים לי, אז זו פעם ראשונה שאני לובשת אותה בשבילכן בסרטון, ובכוונה לא גזרתי את תווית המחיר, כדי שאני אוכל להגיד לכם כמה היא עלתה לי. אז היא עלתה לי 139 שקלים, ועכשיו אני אוכל לגזור את זה. עוד דבר בהדפס צבאי שאני מטורפת עליו שקניתי בסטרדיווריוס, שדרך אגב, החנות מפוצצת בפריטים בהדפסים צבאיים, זה את השורט הזה שיושב עליי מוש, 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 תראו איזה מהמם, כמובן אני לא אלך איתם ביחד, והוא עלה לי 75 שקלים. והפריט האחרון שרכשתי בסטרדיווריוס, ולא ניסיתי אותם את האמת, שזה קצת מבאס, אבל אני אוכל להבין למה הם לא נותנים לנסות אותם, זה את הצ'וקרים האלה, שהם כולם מגיעים סגורים ככה, בגלל זה אי אפשר למדוד אותם בחנות, הם עלו לי 59 שקלים, ואמרתי, טוב, מקסימום, גם אם חלק לא יהיו לי טובים, וגם אם אני לא אוהב אותם, זה רק 59 שקלים, אז בקטנה, אם אתם מחפשות צ'וקרים, יש בסטרדיווריוס קיר שלם של רק צ'וקרים, אם אתן בקטע ואתן אוהבות צ'וקרים כמוני. שזה גם טרנד ממש חזק עכשיו. אז זה היה מסטרדיווריוס. אז אחר כך בפשיטה שלי על עזריאלי נכנסתי גם ל-H&M. ומה שרכשתי ב-H&M, מי שעוקבת אחריי בסנאפצ'אט יודעת, כי התלבטתי איתכן אם לקחת את העגילים הללו, אז מי שעוקבת / עוקב אחריי בסנאפצ'אט, עזרתם לי ממש לבחור ורובכן אמרתם שאני אקח ובאמת לקחתי. אז לקחתי את העגילים האלו, שהם איזה קולקציית אלווין ממש חמודה שיש להם. אני אוהבת ללכת עם עגיל אחד, זה מהמם בעיניי, אני הולכת ככה שנים. אז זה העגיל ששמתי שרשום עליו וויץ', ופה על העגיל השני רשום פליז, כאילו פליז וויץ', כמו פליז עם אבי בהתחלה, פליז ביץ'. אז זה ממש מגניב, אני אוכל ללכת גם עם הפליז וגם עם הוויץ', וגם עם שניהם אם אני ארצה, וזה עלה לי 29.90. ב-H&M קניתי גם את הבגד גוף השחור והסופר סקסי הזה. יס. Yes.
שיושב עליי מהמם, אני חייבת להגיד, טיפ קטן באופנה, למי מכן שיש לה בטן קטנה כמוני שמפריעה לה, תקנו בגד גוף שחור ותראו פלט. בניגוד לגופיה, זה ממש מטשטש לי את הבטן וממש מחליק אותה. בגלל זה גם קונים בגדי ים שלמים דרך אגב. אז הבגד גוף הזה יושב עליי מהמם, יש לו מין פתח כזה, לא פתח, יש לו מין מחשוף כזה מקדימה עם שרוחים שהוא קצת חשוף מדי, אבל אני הולכת ללכת עם גוזייה מתחת או גוזיית אחרה שזה בכלל יהיה מושלם. והוא עלה לי 79.90 ואני כבר can't wait to wear it. וחוץ מזה קניתי ב-H&M הדבר האחרון, זה שלישיית תחתונים, כי אני מטורפת על התחתונים שלהם. והיו במבצע שלישייה של תחתונים, השלישייה עלתה לי 59 שקלים, וזה תחתוני חוטיני כאלה, בשלושה צבעים סופר פרקטיים, וזה הדבר האחרון שקניתי ב-H&M. התחנה הבאה והאחרונה שלי בסיבוב שופינג באזריאלי הייתה זרה, ובאמת שרציתי לקנות שם מלא דברים, חיפשתי איזושהי חצאית ג'ינס, אז אם מישהי מכן ראתה, אני ממש מחפשת חצאית ג'ינס, שהיא טיפה לגבוהה ויש לה כפתורים לכל האורך ויושבת ממש יפה. אמרתי, אולי אני אמצא בזרה ולא מצאתי, אבל כן מצאתי בזרה עוד בגד גוף, כן, גם הוא שחור, שהוא קורס בעיניי, והוא הכי אופנתי עכשיו מהרבה בחינות, קודם כל כי זה בגד גוף, דבר שני כי זה שחור וזה לא יוצא מהאופנה, ודבר שלישי כי הוא מכתיפה, וכתיפה עכשיו זה סופר אופנתי. יש מלא סמלות כתפיות מכתיפה שהולכים עכשיו עם חולצת כזאת טישרט לבנה ממתחת, או חולצה מכופתרת לבנה ממתחת, ויש גם בגד גוף, כן? אז אני פחות אוהבת את הסמלות כתיפה האלה, לדעתי הם טיפה 90s, לא יודעת, אני פחות מתחברת אליהם, אבל הבגד גוף כתיפה מבחינתי, הוא היה הכי כאילו פרשנות שלי לטרנד הזה, זאת אומרת, אני יכולה ללכת עם כתיפה, אבל במשהו שהוא בגזרה שאני אוהבת, בפריט שאני אוהבת, שזה בגד גוף. עכשיו, הוא באמת סופר סקסי, כי יש לו מאחורה מין פתח כזה ממש ממש עמוק. אני הולכת להוסיף לו בשביל שיישב קצת יותר טוב ולסגור אותו, איזה מין גורמט כזה, אני אתפור מין גורמט כזה ככה באמצע של הגב, שגם יוסיף לו איזשהו עניין, זה כנראה יהיה גורמט זהב, שגם יוסיף לו איזשהו עניין, וגם יסגור לי ככה יותר טוב את המאחורה. אז הבגד גוף כתיפה הזה עלה לי 79 שקלים, וזה היה בעצם הפריט האחרון של ההול שהראיתי לכן עכשיו. אני אשים לכם את כל הפרטים ואת הכישורים, כמו למשל לאתר נקסט הבריטי, פה בתיבת המידע מתחת לסרטון. אני מאוד מקווה שנהניתן מהשופינג הזה איתי, מההול הזה איתי. אני מאוד אוהבת את כל הפריטים שרכשתי, ואני באמת כבר לא יכולה לחכות ללבוש אותם. תנסו לחפש באינסטגרם, מי שלא עוקב אחרי באינסטגרם, אני הולכת להעלות את זה כאוטפיטים במהלך הזמן הקרוב. באמת, איך אני לובשת אותם, איך אני משלבת, אז אם יש לכם פריט דומה, אולי זה יעזור לכם ותודו איך לשלב אותם, איך לעשות להם סטיילינג OOTD, אז תעקבו אחריי גם באינסטגרם, תעשו סאבסקרייב אם אתן עדיין לא רשומים לערוץ, נשיקות ועד לסרטון הבא, ביי ביי.